שי גרסטל. אני שמח לראות שהדאטה סנטרס מגיעים גם לישראל. עד היום לא היו לנו כמעט כאלה, אבל למשל ממשלת ישראל מקימה את הדאטה סנטר שנקרא נימבוס, כדי שהנתונים יהיו פה בישראל, ואני שמח לראות את המגמה הזאת. חוות השרתים של העננים הציבוריים צורכות הרבה מאוד חשמל. בהסתכלות של משק האנרגיה זה מאתגר. מצד אחד הן רוצות להיות באזור המרכז, כדי להיות מחוברות טוב בתקשורת נתונים. מצד שני שם אין נדלן, צפוף, צריכת האנרגיה היא בעייתית לספק את החשמל. בפריפריה לעומת זה אין תקשורת מספיק טובה, וגם שם לא תמיד קל לספק את החשמל. המענה שלנו יכול להיות בהחלט אנרגיה מתחדשת. בואו נשים חוות שרתים בצמוד לשדה סולארי. שדה סולארי מייצר חשמל, ואנחנו פותרים פה שתי בעיות. גם מספקים חשמל לחוות השרתים, וגם לא צריך להעביר את החשמל למרכז הארץ, כי הצרכן נמצא ממש איפה שהשדה. אז זה פותר לי בעיות רשת באספקת חשמל באמצעות אנרגיה סולארית למרכז הארץ. השימוש באנרגיה סולארית בחוות שרתים הוא מאתגר, משום שהוא דורש אגירת אנרגיה. השמש זורחת רק כמה שעות ביום, ואנחנו צריכים אגירת אנרגיה גדולה. אנחנו צריכים גם גיבוי שהוא כדי לספק את האמינות של חוות השרתים, והוא גיבוי ארוך טווח, צריך להיות לשעות רבות מצד אחד ואפילו לשבועות בחורף. אני מצפה שממש בקרוב, בשנה שנתיים הקרובות, אנחנו נתחיל לראות את חוות השרתים מגיעות לפה, ואני כבר קיבלתי פניות לבצע פיילוטים של שימוש באנרגיה סולארית עם חוות שרתים, אני מקווה שזה יקום במהרה. המגמות הן שתיים. אחת, דאטה סנטרים לענן, ושתיים, דאטה סנטר מסורתי. על שניהם אני הולך לדבר היום, על אלה שמיועדים לענן, בדגש על החברות הגדולות, שיש שם אירוע שיהיה מעניין לשמוע, והשניות זה המסורתיות, עם הרבה חברות נדלן שנכנסות כדי לבנות דאטה סנטרים בישראל בהיקפים בלתי נתפסים. מכרז נימבוס מיועד ללקוחות גדולים, מלכתחילה הוא נועד לממשלה ולביטחון. המטרה שלנו היא לקוחות SMB, SME. יש עשרות אלפי לקוחות כאלה שהענן הבינלאומי פחות מתאים להם, וגם על זה אני אדבר במצגת. זה הלקוחות שאליהם אנחנו מכוונים, הלקוחות הגדולים, הגדולים מאוד, השתמשו בעננים הבינלאומיים. בחודשים הקרובים אנחנו הולכים לעשות מהלך מאוד גדול, שאני מעריך יכפיל את היקף השימוש בענן שלנו בשנה הקרובה. אני חוזר על המשפט כי הוא בלתי נתפס. יכפיל את היקף השימוש בענן שלנו בשנה הקרובה, חדשות בקרוב. המגמות הן ללכת למערכות שהן גמישות, מערכות שמאפשרות גידול עתידי, מערכות עם יעילות אנרגטית יוצאת דופן, קיימים חידושים פורצי דרך בתחום הזה, שאנחנו נציג אותם בהמשך ונראה אותם לקהל. אנחנו מדברים היום על קדמה פורצת דרך בכל מה שקשור לתקינה ויעילות אנרגטית חוצה את כל התחומים. אנחנו בשניידר אלקטריק, בחטיבה של APC, עושים הכל שיהיה ללקוחות הקצה שלנו, לחוות השרתים, יעילות אנרגטית ברמה הכי גבוהה שאפשר ובאיכות הכי טובה. והכל זמין כאן ועכשיו.